רב יצחק פנגל. שלום לכולם, אנחנו בעוד תוכנית של אשראי מיד, היום אתגרים ככה על ההתחלה, בעזרת השם שנוכל לצלוח אותם כמו שצריך. על זה נאמר, על זה נאמר להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות, ננסה להבין מה זה להגיד בבוקר חסדיך. אז יש פה לשון יחיד, בבוקר חסדיך, להגיד ואמונתך בלילות. היה צריך להיות כתוב, ואמונתך בלילה, נכון? או להגיד בבוקר, לא, בבקרים. חסדך, בסדר? שיהיה תמיד אותו דבר, לשון רבים בשני המקומות. למה אומרים להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות? נסה להבין. נסה להבין היום מה הכוונה, שיפור של אחוז אחד. פשוט שיפור של אחוז אחד בתחום מסוים. נראה איך זה יכול לעשות שינוי גדול. נחליט מי אנחנו, מה אנחנו רוצים להיות ואיך אפשר ליישם את זה. נראה מה זה קשור לעולם הרכיבת אופניים באנגליה. ננסה להבין כמה זה קשור אלינו. איך אפשר להשתנות ואיך לא. ולכן הייתי באולפן, מוטי קופרה טכנאי מוריה, פה הבא, בדיגיטל, באולפני הדברות, כדי לתת לכם את המיטב ואת המירב, בעזרת השם, שנצלח את התוכנית הזאת, בהצלחה. אז יקיריי, בואו נתחיל. כאשר אני אומר באמת, עולם ארוך ואופניים של בריטניה, בואו ניקח את זה כדוגמה, כי זה יהיה עבורנו הפתיחה לשיעור. הפתיחה לשיעור שלנו, בואו נקרא לזה, סודם של השינויים הקטנים, הבלתי נראים, ואני אסביר למה אני מתכוון. לצורך העניין שעד שנת 2003 למניינם ענף רכיבת האופניים בבריטניה היה זניח לחלוטין. זאת אומרת, זה לא שהם לא רצו, ברור שהיה להם נבחרת, ברור שהם קיבלו תקציב, אבל במשך מאה שנים, מאה שנים, לא היה אחד שהצלח להביא איזושהי מדליית זהב כזו או אחרת. פשוט עד כדי ככה בשפל המדרגה, שאחד מיצרני האופניים באירופה סירב לתת את האופניים שלו לקבוצה, שזה לא יפגום, בה, אתה יודע, בשם, כאילו... אם הם משתמשים באופניים, וזה הרמה שלהם, הבנתי מה, מה הרמה של האופניים שלך, חמוד. אז לצורך העניין, עד כדי כך שהם פשוט מאוד... היו בתחתית תחתית הרשימה, עד שב-2003, למניינם, הם לוקחים מנהל חדש בשם ברל ספורד. זה היה השם של המאמן, לא משנה, המנהל שלהם. והוא לוקח אותם לכיוון אחר לגמרי, יקיריי. ועד כדי כך שהוא קורא לזה אסטרטגיה, אסטרטגיית... צבירת הרווחים השוליים. מה זאת אומרת צב... אסטרטגיית צבירת הרווחים השוליים? פירוש דבר, הוא מחליט, בואו ניקח את פרויקט האופניים, רכיבה על אופניים, נפרק את זה לגורמים, גורמים, גורמים. וננסה להשתפר שינוי מזערי, שינוי של אחוז אחד, אבל בהרבה מאוד תחומים. ואז מה שמתחילים זה לקחת את המושב של האופניים ולשכלל אותו שיהיה יותר נוח. הם לוקחים, הם שפשפו באלכוהול את הגלגלים שלהם, אחיזה טובה יותר בקרקע. הם, הם נתנו להם לרוכבים מכנסיים מיוחדים שהם היו מתחממים בצורה חשמלית כדי לאפשר להם יותר זמן, לא יודע, לשרירים לא להישחק. ג'ל עיסוי מיוחד, כרית ומזרון, תקשיבו טוב. הם החליפו לרוכבים את הכרית שמשנים בלילה. למה? כי הם הבינו ששנת לילה טיפה אפילו טובה יותר, עמוקה יותר, הם ישפרו את הביצועים של הרוכבים בזכות זה, ככה שבעקבות כל השינויים הקטנים, אתה יודע, פה שינוי, שם שינוי, שאתה אומר, תקשיב, זה שום דבר, נו, אז הם ישנו קצת יותר טוב בלילה. זה לא שהוסיפו לי עכשיו שלוש, שלוש שעות שינה טובות בלילה. לא. No. הכרית? נו באמת. יולי המזרון, זה מה שיעשה את זה. תשובה, לא ממש שזה מה שיעשה את זה, זה מה שעשה את זה. ולאחר חמש שנים, אולימפיאדת בייג'ין, 2008 למניינם, בריטניה זוכה ב-60% ממדליות הזהב. תקשיבו, חבר'ה שנמצאים בתחתית הטבלה, חבר'ה שאתה יודע, נו, בלי, בלי לפגוע בהם, זה לא השטח שלהם כביכול, 60% ממדליות הזהב לאחר ארבע שנים. אולימפ, אולימפיאדת לונדון, הם שוברים תשעה שיאים אולימפיים, שבעה שיאים עולמיים. ובאותה שנה, אחד הרוכבים שלהם זכה בטור דה פרנס, שנחשב תחרות האופניים היוקרתית ביותר, פחות או יותר, בעולם. מתחתית הטבלה לשיאי השיאים, עם שימו לב טוב, עם שינויים קטנים. שינויים שמוגדרים כשינוי באחוז אחד, אבל במספר תחומים. כאשר לוקחים את כל השינויים בבת אחת, או באופן מצטבר, לאורך זמן, אתה רואה פתאום שיש פה שינוי אדיר. מה זה קשור אלינו? תקשיבו, אנחנו הולכים לחשוף פה היום אסטרטגיה שיכולה לעזור לכל אחד מאיתנו להגיע למה שהוא רוצה להגיע. איך? מאוד פשוט. באופן הראשוני, קחו את מה שאתם רוצים להגיע. למשל, אצלם זה היה רכיבת אופניים. ובואו נפרק את זה לגורמים, גורמים, גורמים. מה זה אומר להיות רוכב אופניים מקצועי? מה זה אומר, להבדיל, להיות תלמיד חכם? מה זה אומר להיות אדם בעל חסד? לא משנה מה, צדיק, תבחר מה שאתה רוצה. מה אומר הדבר הזה? בואו נפרק את זה לגורמים, גורמים, גורמים. תפילה, עבודת השם בשמחה, לימוד תורה, התמדה, דברים בטלים. קחו, לא משנה מה, קחו את מה שאתם רוצים. פרקו את זה לגורמים, גורמים, גורמים. ובואו ננסה לראות האם אני יכול להשתפר ולו באחוז אחד בכל הגורמים, ואז בשלב מסוים אני אראה שקובץ על יד ירבה, ואז אני אוכל להשתנות באופן מסיבי. ספר שנכתב על הנושא הזה, נקרא Atomic Habits, של אה, סופר, יזם, בשם ג'יימס קלייר, הרגלים אטומיים זאת אומרת, כמו שאתה רואה שהחומר מורכב מאטומים, נכון? אז... עוד אטום ועוד אטום, זה מה שמרכיב את החומר. אז הוא כותב כך, המתמטיקה עובדת כך. אם תשפרו באחוז אחד בכל יום במשך שנה שלמה, תארו לכם שעכשיו אני מחליט לעבוד אפילו על נושא אחד, אפילו על התפילה שלי. בכל, בכל יום אני אשתדל טיפה יותר לכוון, לשדרג את התפילה שלי כל יום באחוז אחד. לא השינוי דרמטי, עכשיו ניתן תפילה 20 דקות, רק תפילת 18. אני מדבר על שינוי קטן, אחוז אחד, שהתפילה שלי תהיה יותר טובה ממה שהייתה אתמול, לימוד התורה שלי, euh, התזונה שלי, לא משנה מה, כל מה שאתם רוצים. הוא אומר כך, אם תשתפרו באחוז אחד בכל יום במשך שנה שלמה, תמצא את עצמך 37 פעמים טוב יותר כשתסיים את השנה. כאילו, אתה השתפרת פי 37, כאילו, וואו, אי אפשר להכיר אותך. לעומת זאת, אם תעשה גרוע יותר, אפילו באחוז אחד בכל יום, תרד כמעט לאפס. זאת אומרת, הנקודה העיקרית עבורנו זה לדעת שאם אני רוצה להצליח במשהו, עיקרון מאוד פשוט, לקחת משהו שאני רוצה, במקרה שלהם היה רכיבת אופניים, לפרק את זה לגורמים, ואז לשפר כל גורם בפני עצמו, ולו באחוז אחד. נכון שיש רגעים של מבחן, שאולי הרגעים של המבחן הזה יכולים לשנות לי את כל החיים בחזקת שיש קונה עולמו בשעה אחת, אבל אם אנחנו רוצים להיות אנשים שבאמת השתנו, זה שינויים קטנים לאורך זמן. ודווקא זה שינוי שאף אחד לא שם לב אליו אפילו. מה זה משנה איזה ג'ל השתמשו לעשות את הרגליים, שזה השרירים לא יתאוששו מהר יותר, נו זה מה שיעשה את השינוי? תשובה, כן. בואו נגדיר את זה במידה מסוימת אפילו מת מצווה. מה זאת אומרת? בפרשה של השבוע ישנה סוגיה מאוד ידועה שאנחנו מזכירים אותה פעמיים בשנה האחד בי"ד אייר והשני או ט"ו אייר והפעם השנייה בפרשה שלנו וזה פסח שני כאשר אנחנו רוצים לדעת פסח שני מה זה פסח שני מי קבע את זה מאיפה זה הגיע מה זה מצווה מה זה כידוע אני אקרא לכם את הפסוק חז"ל הרי אומרים לנו ויהיו אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם היו אנשים שנטמאו מי זה האנשים האלה? שתי דעות בחז"ל, האנשים שסחבו את ארונו של יוסף, הרי יוסף נקבר במצרים, הוא ביקש כאשר יוצאים ממצרים, אתה יודע, נא לקחת גם אותי, אז זה יהיו אנשים שצריך להתעסק עם זה, מי שמתעסק עם מת, נטמע למת, יופי. אז דעה ראשונה זה האנשים שסחבו את ארונו של יוסף, דעה שנייה, האנשים שקברו את נדב ואביהו, הבנים של אהרון, מפה לשם הנקודה המשותפת לשניהם, אנשים שנטמעו למת. הגיע פסח, פסח זה חג מאוד משפחתי, זה חג מאוד שמח, זה חג שאם אנחנו מדברים על פסח מצרים בכלל, זה הפסח הראשון שנחגג בהיסטוריה, זה הפסח שבעצם אנחנו יוצאים ממנו ממצרים, זה הפסח שלנו מתלכדים ושמחים כאילו יואו יוצאים, אני לא רואה מהם, אנחנו יוצאים, זה, זה החג הכי שמח שהיה להם אז, ודאי. והיו אנשים, שימו לב טוב, שוויתרו על החג הזה. לא שלא היה להם משפחה, היה להם משפחה, היה להם חברים, היה להם אולי ילדים או, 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 או הורים או, או, או אישה, ובכל זאת היו מוכנים לוותר על הדבר הזה כדי לדאוג לקחת, לקחת, לקחת איזשהו ארון של מישהו. אני הייתי אומר, מה זה קשור אליי? מה, אני חברת קדיש פה? אני מקבל משכורת מהמדינה על זה? יש לי פנסיה? מה זה קשור? למה דווקא אני? חסר אנשים? כל אחד מאיתנו לכאורה נמצא לפעמים באיזשהו ניסיון כזה של למה דווקא אני? אבל הם עשו את זה, עד כדי כך, שאומר רש"י, תקשיבו כך, וראויה הייתה פרשה זו להיאמר על ידי משה. האמת שמשה רבנו היה צריך להגיד את זה, את ההלכות האלה וכדומה. אבל, כשאר כל התורה כולה, אלא שזכו אלו שתיאמר על ידיהם. אומר רש"י שמגלגלים זכות על ידי זכאי. מגלגלים זכות על ידי זכאי? אומר הרב, רב חיים זייצ'יק שואל ככה, ותמוה העניין. הישנם אנשים בעלי זכות יתרה וגדולה מזו של משה רבנו? כאילו, מה זה מגלגלים זכות על ידי זכאי? משה רבנו לא זכאי. כאילו, אם הוא לא זכאי, אז מי כן זכאי? אז אומר, אדרבה, אלא כנראה אומר, שאכן יש כאן איזשהו עניין מיוחד של מסירות נפש, שיוכל לשמש לדוגמה לכל הדורות. אלוקים כביכול סימן את האנשים האלה. מה שהם עשו, אמור ללמד כל אחד ואחת מאיתנו. זה משהו שאף אחד לא רצה להתעסק איתו. זה משהו לכאורה שולי. זה לא משהו עם פרסום, זה לא משהו עם כתבות עיתון, או לא יודע מה. זה לא יוסיף להם עוקבים, כל אחד מהשטויות שלו, עניין. זה לא ייתן להם כסף, זה לא ייתן להם פרסום, זה לא ייתן להם כבוד. לא משהו... סליחה? כל עם ישראל פה. אני גם רוצה להיות עם המשפחה שלי, אני גם רוצה להיות עם הילדים שלי. זה חג היסטורי, זה גרסא דיאנקותא של הילדים, כל הכבוד! לא, במקום שאין איש, תהיה איש. אם אף אחד לא מתעסק עם זה, אז אני מחליט שאני עוזב את הדברים, את הנוחות שלי, את הכיף שלי, את ה... אפילו את המשפחה בבן מסוימת, ועושה דבר ערכי. אומר רב חיים זייצ'יק, הוא אומר ככה, ומה יש לנו ללמוד מכאן? שיש לפעמים ללטוש את השכל, לבטל. על מצוות שהפרסום והשמחה והכבוד כרוכים בצדה. שים בצד את כל ה... אתה יודע, מה שמביא לך מחיאות כפיים, מה שמביא מביא, מביא לך, לא יודע מה, פרסום, כסף, כדומה. וללכת לקיים בעצני הלכת את מצוות, את מה שמוגדר כמת מצווה. הוא אומר, כאמירתו המבריקה של הגאון מווילנה, שישנן כמה וכמה מצוות שהן בגדר מת מצווה. היינו שאין באדם שום מושג של, אדם לא מבין מה, מה הגודל של המצווה הזאתי, או מה הטיבה של המצווה הזאתי. כי רוב בני אדם משתוקקים לקיים מצוות שהן מותאמות, אני יודע, את הטעם שלהם, ומונעמות, אני יודע, אני אכבד הורים, אז אני אזכה לארוחותיהם ישנים, אתן צדקה, אני אתן מעשר, אז אני אתעשר, כל מיני, כאלה, מה, מה יוצא לי מזה, מה שנקרא. אז יש מצו, מצוות שיש להן כפרסום, והתרבבות, והת, והתענגות, אבל מחובתו של האדם אומר. אדרבה, לחפש לעת מצוא, קיום מצוות בגדר מת מצווה. היינו מצוות שטעמם ועשייתם מוץ וסתומים אצלו. לכאורה לא יביא לו שום דבר, אבל זה מה שיביא לאדם את השינוי אולי הגדול. מבחינתנו, שימו לב טוב. אם אני רוצה להשתנות, בואו ניקח איזשהו עיקרון שחשוב לנו, מה שאתם רוצים לקדם, תפרקו אותו לכל מיני גורמים קטנים, ואז בואו נשתפר בש... קטנה. בכל דבר ודבר. נכון שזה לא יביא לנו פרסום, כי לצורך העניין, כי אם עכשיו אתה תגיד, תקשיב, שלושה ימים עשיתי כך וכך, אולי אנשים יותר יתפעלו ממך, אנשים יותר יחאו לך כפיים, מעין איזשהו מצווה שעשית ותראה כל הכבוד, תרמת מיליון שקל לאיזה בניין. תקשיב, כל הכבוד. אבל, מה קורה אם אני עכשיו, אדם קשה לו מצוות צדקה, והוא עושה משהו בשושו, מה שנקרא. כל יום קצת. כל יום משתפר באחוז אחד ביכולת הנתינה שלו. או לצורך העניין, כמובן שמי שמסיים את השס, זה דבר ענק ודבר גדול, ואם הוא עושים את זה, לא יודע מה, בשנה, כמו רבי חיים קניבסקי, זכר של ברכה, זה עוד יותר ייתן לו כבוד. וואו, או כל שנה אתה מסיים את השס? נהדר. אבל מה קוראים עכשיו? אדם משתפר לעצמו, הוא קשה לו מאוד, והוא לא הכי טוב בדבר הזה, אבל הוא מחליט שאני עכשיו עושה דף היומי, או אפילו פחות מזה, אבל כל יום אני רוצה להשתפר קצת. פעם אחת אני לומד, אחרי זה אני אפילו אנסה לסכם קצת, אני אנסה לכתוב לעצמי הערות, אולי אני אחדש איזה חידוש פעם בשבוע בסוף בשבת, אני אנסה להשתפר במשהו קטן, אבל משהו רוחבי. אם אני עכשיו רוצה להצליח בעבודת השם שלי, בואו ניקח תפילה, בואו ניקח אה, התמדה, בואו ניקח אה, שמירת עיניים, כל אחד מה שצריך. לצורך העניין, בואו ננסה לראות איך אני יכול להשתפר ולו באחוז אחד, וככה אני מתקדם. אבל יש פה עוד נקודה שאולי עליה אני רוצה לדבר בהמשך. אותו... אה, הבן אדם הזה שכתב את הספר, שמו בישראל ג'יימס קלייר. הוא למעשה הוציא ספר, שפר לו טראב מכר, הוא מספר על הסיפור, איך זה בעצם... איך, איך, זה, איך זה קרה. הוא משווה את הרעיון הזה, הוא עצמו חטף, הוא היה בתיכון, ביום האחרון של התיכון הם שיחקו בייסבול, משחק של מריק היים בעיקר, והמחבט עף מהידיים של החבר, עף ופגע לו בין העיניים, והוציא אותו לגמלאות מוקדם, סתם חס ושלום, אבל פשוט מאוד גרם לו שברים בגולגולת, גרם לו לא לראות באחת העיניים, גרם לו טשטוש אה, של הזיכרון, בקיצור הוא נפגע מאוד קשה, הוא אושפז, הוא לא ידע אפילו לענות על תשובות בסיסיות, למשל... על איזה שנה הוא נמצא, הוא... שאלו אותו איך קוראים לי שלו, אז לקח לו עשר שניות עד שהוא ענה, זאת אומרת, פתאום משהו קרה לו. והוא יצא למסע של שיקום. של ש... מצע... מסע של שיקום של מעשה העיקרון הבולט, זה מה שאמרתי לכם כרגע, שיפור בדברים קטנים. בואו נשפר את הזיכרון שלי, בואו נשפר את ההליכה שלי, בואו נשפר את המוטורקה העדינה שלי. ואז הוא החליט לתעד את מה שהוא עשה בבלוג כזה, הוא כתב. הוא כתב מה הוא עובר, והוא פרסם את זה בשני ורביעי. זה הכל, הוא כותב מספר מילים, הוא כותב איזשהו מאמר קטן, ומעלה את זה. בהתחלה היו לו רק איזה שניים, שלושה עוקבים. אנשים שבעצם רצו לקרוא את החומרים שלו. כעבור שנה, כבר היה לו אה, אלף עוקבים. כעבור שנה היה לו כבר אלף עוקבים. אחרי זה שנ שנתיים, כבר שלושים אלף עוקבים. אחרי שלוש שנים, כבר מאה אלף עוקבים. אחרי ארבע שנים, מאתיים אלף עוקבים. זאת אומרת, פתאום. פתאום הפך להיות איזשהו גל כזה של אנשים שרצו לראות ולקרוא את מה שהוא כותב. הוא לא התכוון עכשיו להיות מפורסם, הוא לא התכוון עכשיו, לא יודע, לשאלות הרב-מכר, אחד הגדולים ביותר בניו יורק טיימס. לא, הוא פשוט רצה לכתוב משהו קטן, ואני מצטט מה הוא כותב. מעולם לא הצבתי לעצמי מטרה לכתוב ספר. לא, זו לא הייתה מטרה שלי. לא מדדתי את התקדמותי ביחס לרף מסוים. כלומר... גם כשהעליתי איזשהו מאמר, או לבלוג הזה, לא קבעתי לעצמי מספר מסוים של מילים כיעד. לא, אני עושה משהו מינימלי. אני כותב, מה שיוצא לי, יוצא לי. נהדר. הוא אומר, מעולם לא אמרתי, אני רוצה לכתוב שני ספרים השנה. זאת אומרת, לא לקח איזה יעד, אני רוצה לכתוב שני ספרים. לא. כל מה שעשיתי היה להתמקד בכתיבת מאמר בכל יום שני ורביעי, אחרי זה הפכתי לשני וחמישי, ואחרי שנצמדתי לדרך הפעולה הזאת, במשך 11 חודשים, כל שבוע שני מאמרים, כאשר הוא מתמקד בעשייה. אני רוצה להתמקד במאמר שאני כותב. התוצאה הייתה 115 אלף מילים, כאשר ספר ממוצע הוא כותב זה בערך 50 אלף מילים או 60 אלף מילים, כך שכתבתי מספיק למלא שני ספרים. אבל התמקדתי, כותב, בדרך הפעולה שלי ובתהליך עשיית העבודה. הבנתם? מאוד בסיסי. קחו מה שאתם רוצים. אתה רוצה לכתוב ספר, תכתוב כל שבוע שני דברים ותעשה את זה כדי, לא יודע מה, כמו שעושים אלון שבת כזה, מצדי, לא משנה, אולי אל תעשה אלון שבת, שכבר מספיק, אבל אולי, לא יודע מה, תכתוב משהו בישיבה, משהו שהולך וקובץ על יד ירבה, קצת, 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 בסופו של דבר זה יכול לשנות הרבה. מה קשור לקוביית קרח? ואיך זה נוגע אלינו? ומה עם אמונתך בלילות, שעם זה פתחנו? כל זה עוד אחרי הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו, זהו, מתאפסים, אז אנחנו, בואו נעשה סיכום קצר, מה שדיברנו היום. אנחנו ננסה, מדברים על ענף רכיבת האופניים המקצועית של בריטניה, ואמרנו שעם כל הכבוד להם, מאה שנים היו בתחתית הטבלה, מה שנקרא, אי שם, מאחורנית. היי, hey, גם אנחנו פה. 2003 מכניסים מאמן חדש, שמשנה את כל הרעיון על ידי... שינויים קטנים. מתחיל לשנות דברים מינימליים, שאתה לא... מה זה קשור? משנה קצת את המושב של האופניים, קצת הם עורכים את הגלגלים עם אלכוהול, היינו דואגים לכרית ו... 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 ומזרון יותר נוחים לרוכבים, וכדומה וכדומה, דברים קטנים, אבל בסופו של דבר, תשוב, אחרי ארבע שנים יוצרים שינוי דרסטי, כאשר בריטניה מדורגת היום בעולם, כאחת הטובות בעולם, ככה שאיך זה יכול להיות, על ידי שינויים קטנים אפשר ליצור שינוי גדול? כן, אמרנו שבמידה מסוימת אפשר להגדיר את זה כמת מצווה. ואנחנו רוכבים, אפרופו לרכוב על הפרשה של השבוע, כאשר למעשה אנחנו רואים את אותם אנשים שאפילו לא כתוב את שמם, אבל זה אנשים שהתעסקו עם מת מצווה. בואו נקרא לזה דוגמה למשל, ארונו של יוסף, שהיה צריך להעלות אותו לארץ ישראל ממצרים, אבל באותו זמן עם ישראל חוגג פסח. ומי שיטמא למתים, לא יהיה פסח. מה יהיה איתם? הם לא ידעו שאלוקים יעשה להם משהו לפנים משורת הדין וייתן להם מה שנקרא פסח שני. לא חשבו על זה, לא בנו על זה, לא בנו שהם יכתבו בתורה, לא בנו שתיכתב פרשה שלמה על שמה מה שנקרא, פרשת פסח שני, הלכות חדשות ש... משה רבנו היה צריך למסור אותם, לכאורה, כמו כל התורה כולה, אלא רש"י אומר, מגלגלים זכות על ידי זכאי. דווקא אנשים שאתה יודע, עשו משהו שלא ימחקו להם כפיים, לא יפרסמו אותם בכל העיתונים, הם לא יקבלו uh, לייקים או מיליארד עוקבים שירדפו אחריהם, לא, הם עשו את מה שצריך, גם בלי פרסום. אדם שעושה מה שצריך, בסופו של דבר, אדם מקבל, נקרא לזה, מחיאות כפיים בגלוי. על דברים שהוא עשה הרבה בסתר. תחשבו על זה. אנשים מקבלים מחיאות כפיים בסופו של דבר על שעות, על ימים, על חודשים ולא אפילו שנים. על דברים שהם עשו בסתר שאף אחד לא ראה. רק הרעיון הוא לקחת איזשהו עיקרון מסוים, לקחת איזשהו מטרה מסוימת, לפרק אותה לגורמים ולנסות להשתפר ולו באחוז אחד בכל שטח ושטח. כאשר אנחנו משתפרים באחוז אחד אפילו שנראה כלום, נכון? אבל לאט לאט לאט, במשך שנה שלמה, אתה תחשוב, אתה יכול להכפיל את הביצועים שלך ב-37 פעמים, מה שנקרא, פי 37, ולכן הדבר דומה גם בצורה הפוכה לקוביית קרח, כך מביאה ג'יימס קלייר, אותו אדם שהסופר, היזם שכתב את הרב מכר שנקרא Atomic habits, הרגלים אטומיים, דברים קטנים אבל משנים הרבה, והוא כותב כך. E קוביית קרח, שאני שם אותה בחדר, חדר שהמעלות שלו כרגע זה 25 סלזיוס, והחדר מתחיל להתחמם לאט לאט. מ-25 ל-26 מעלות, עדיין לא קורה שום דבר עם קוביית הקרח. 27 מעלות, ושום דבר לא קורה 28, ועדיין קוביית הקרח מונחת על השולחן. מה יהיה איתה? כבר 28 מעלות, ולא קורה שום דבר. 29, 30, 31, עדיין לא קורה כלום, וב-32 מעלות. פתאום אותה קוביית קרח מתחילה להינמס. יפה. סך הכל שינוי מעלה אחת. מה זה? מ-31 32? זה הכל. זה לא בדיוק שזה הכל אומר. הרי סך הכל ה-32 זה תוצאה של מ-25 שהם התחילו עד 32. זאת אומרת, זה שינויים קטנים, כל פעם העלו במעלה. כל פעם העלו במעלה. כאשר אנשים ראו את זה, לצורך העניין, ב-32, אמרו, הנה בבקשה, הנה שינוי ברגע, תראה איך זה התחיל להינמס ברגע. לא, זה סך כל הפעולות שהיו עד עכשיו, וכך הוא אומר, שלצורך העניין, כאשר קוביית הש... הקרח לא נמסה כשחיממת אותה מ-25 ל-31, העבודה שלך לא התבזבזה, היא פשוט הייתה מאוכסנת, ופריצת הדרך מתבצעת. ב-32 מעלות, כאשר אתה סוף סוף פורץ את הרמה. אנשים יקראו לזה הצלחה בן רגע, כי בכל איך הוא הצליח פתאום? אין פתאום. הוא עבד על עצמו הרבה מאוד זמן. כשאתה ראית את הפריצה שלו בסוף, כשהפריצה הייתה סך כל העבודות. ובינינו עכשיו אף אחד לא מקשיב. גם ככה זה עובד ההפך. מה זאת אומרת? אם רואים מישהו פתאום נשר, נשר מהדרך, לא יודע מה קרה לו. פתאום! פתאום! הוא עזב את הכל, הוא גילח את הפאות. אין פתאום, יקיריי, אין פתאום. זה יכול להיות שזה עובד בשני הכיוונים, מה שנקרא, שינויים קטנים. זלזולים קטנים. פה זלזול, שם זלזול. שבהתחלה עוד אפילו לא היה ניכר לעין, אבל אדם לעצמו יודע שהוא מתחיל קצת לחפף, קצת לעגל פינות, קצת עם כל הכבוד לכולם, מה שנקרא, וככה אדם מידרדר. ולכן, איך אפשר לעשות את זה? משהו, משהו ישים. אוקיי, הבנתי, הרב. לוקח משהו, אני מפריז על גורמים, משתפר בכל דבר באיזשהו אחוזון אחד, נהדר. אני רוצה להקל עליכם. להקל עליכם זה לא רק להחליט מה אני רוצה, גם לחשוב למה אני רוצה את זה. מה זאת אומרת? איזה בן אדם אני רוצה להיות בעקבות הדבר הזה? למה אני אומר את זה? כי במידה אלך על משהו יותר רחב, הזהות שלי, לא רק איזה מבצע זמני. עכשיו אני רוצה לסיים גמרא מסוימת. טוב, סיימת אותה. אבל אתה, אם אתה רוצה באמת להשתנות, תנסה ללכת על משהו יותר רחב. הקנאי, הזהות שלי, שבעקבות הזהות אני גם סיימתי את הגמרא הזאת. ואני אסביר מה אני מתכוון. קחו למשל דוגמה, הוא מביא דוגמה בספר שלו. בואו ניקח הפסקת הרגל שלילי. אדם שמעשן, אדם שמעשן, ועכשיו כבר חודש לא נגע בסיגריות. מגיעים אליו, חבר שלא יודע שהוא הפסיק לעשן, אומר לו, אחי, רוצה סיגריה? מה? אז האדם הראשון עונה, לא תודה, אני, מפסיק, אני מנסה להפסיק לעשן. אתה הוא סרב, הוא אמר, לא תודה, אני מנסה להפסיק לעשן. לכאורה התשובה יפה מאוד, אבל שימו לב לתשובה של חבר שלו, שגם הוא מנסה להפסיק, אבל התשובה שלו הייתה, אה, שהציעו לו סיגריה, לא תודה, אני לא מעשן. מה ההבדל בין השניים? שימו לב טוב. שניהם החליטו לסגל לעצמם הרגל שלילי להפסיק אותו, הרגל חיובי ללא עישון, וכאשר מציעים להם סיגריה, האדם הראשון אמר, לא, תודה, אני מנסה להפסיק לעשן. כשהוא אומר, אני מנסה להפסיק לעשן, איך הוא מגדיר את עצמו? במודע או לא במודע? הוא אומר, אני מעשן, רק אני מנסה, מנסה להפסיק לעשן. האדם שאמר, לא, תודה, אני לא מעשן. זאת אומרת, אני הפסקתי להיות מעשן. זה כבר לא התדמית שלי, אני, אני טיפוס שלא מעשן. ואם אני לא מעשן, אז הרבה יותר קל לי לא לעשות דברים מסוימים. או להבדיל, להפך. שמעתי על אישה אחת, שהיא החליטה שהיא רוצה לרדת במשקל בסיבה כזו או אחרת, לא משנה מה, ואז כל פעם שהיא באה לאכול משהו, היא החליטה, אני אדם בריא. ואז היא שאלה את עצמה, אדם בריא, יאכל את זה או לא יאכל את זה? אני אדם בריא, אני לא סתם רוצה לרדת במשקל. אני אדם בריא. כאשר אדם בריא עומד מול ש... פיתוי כזה או אחר, האם הוא יאכל את זה או יאכל את זה? ואז תענו לעצמכם ותתחילו להתנהג בהתאם, נקרא לזה, לזהות החדשה שאנחנו רוצים להיות בה. ואני אומר את זה מכיוון שקודם כל אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו רוצים. תחליטו מי אתם, מה אתם רוצים להיות, אה, לא רק כיחיד, גם כזוג. אתם רוצים שהבית שלכם יתנהל בצורה מסוימת. מה זה, איך אתם מגדירים את הזוגיות שלכם? איך אתם מגדירים את הבית שלכם? בית של תורה, בית מסורתי, לא יודע. תגדירו מה אתם רוצים להיות. מקום עבודה, מה האידיאלים שלנו, מה הערכים שלנו, מה עומד מאחורי המותג, לא יודע איך תקראו לעצמם, כהן, לא משנה, כן? מה עומד מאחורי, האחים כהן בעם, מה עומד מאחורי זה. אז תגדירו מה אתם רוצים. עכשיו אני אגיד לכם שלפעמים זה קצת קשה. אנשים יודעים מה הם רוצים. אבל לא יודע מה, אני רוצה, אני רוצה לרדת במשקל הרב. אוקיי, זו תוצאה של מישהו שלצורך העניין אוכל בריא. אז אתה תלך, קודם כל תראה מה אתה רוצה, נגיד לרדת במשקל או לסיים את השס, אבל תחשוב איזה אנשים מסיים את השס, איזה סוג של אנשים. למשל, תלמיד חכם, או אנשים מתמידים, אנשים עקביים. אז תתחילו להתנהג כמו אנשים עקביים. שימו לב טוב, תנסו לפתוח קצת את הפלזמה, מה שנקרא. לא להתמקד רק במעשה ספציפי. אני מפסיק לאכול שטויות. לא, אני אומר, אדם שלא אוכל שטויות הוא אדם בריא. בואו נתחיל להתנהג כאדם בריא. אם אני אתנהג כאדם בריא, יהיה לי יותר קל גם לשרוד את הנקודה הזאת של האוכל בצורה כזו או אחרת. אז אני חוזר, תגדיר מה אתה רוצה להיות, אדם בריא, תלמיד חכם, לא משנה מה. או צדיק, ואני אומר לכם עוד פעם, אם אדם יתחיל להתנהג כמו, בסופו של דבר הוא גם יהיה. ואם כל הדברים האלה לא עובדים, אז euh, לך על נשק יום הדין. נשק יום הדין זה, ניתן דוגמא מאיזשהו סופר צרפתי, ויקטור הוגו, ויקטור הוגו סגר חוזה עם המוציא לאור שלו, שהוא מוציא ספר תוך 12 חודשים. והוא זלזל. Hey, דחה את זה פה, דחה את זה שם, תכלס לא עשה את זה. בסופ, בסופו של דבר, הוא המוציא לאור שלו התעצבן עליו, אמר תקשיב, אני נותן לך שישה חודשים, שישה חודשים, ואתה מוציא ספר. עכשיו, זה לא הגיוני. בשנה בקושי אז, בחצי שנה, מה הוא עשה? הוא פשוט, תקשיבו טוב, אל, אל, אל תנסו את זה בפועל, אבל הרעיון, הוא נתן את כל הבגדים שלו לחבר, ראוקן את הבית, אין, אין בגדים. אשאיר עצמו רק איזושהי שמיכה כזאת מינימלית, מה שנקרא, ואז, אין לו אפשרות לצאת מהבית. וכמה שלא היה לו אפשרות לצאת מהבית, תקשיב, הוא ישב שישה חודשים והוציא ספר. אז אני אומר, לפעמים זה אינשק יום הדין. הכוונה היא להכריח את עצמי, תקשיב, אתה חייב להשתנות. זה לא משחק, אתה לא יכול להמשיך ככה, די לדחות את זה. ולדעת, להגיד בבוקר חסדיך, באמונתך בלילות. שאלנו, אני לא מבין. למה זה פה בלשון יחיד, להגיד בבוקר אחד חסדיך, באמונתך בלילות? היה צריך לבין אמונתך בלילה, או להגיד בבקרים, חסדיך. הבנתם? מה התשובה? כשטוב לנו, אתה יודע, שהכל הולך ככה זורם, והבוקר מאיר, אז זה מאוד קל להתמודד. הבעיה היא בלילה, ולא רק בלילה אחד. אתה יודע, כל אחד מאיתנו יכול להתמודד עם קשיים. בסדר, בקושי, נתגבר. הבעיה שלהבדיל, כמו הקורונה, יש גלים. עברנו גל אחד, עוד פעם מגיע גל שני. שלישי, רביעי, כדומה. עזוב, כבר מאחורינו, חלאס, לא רוצה לשמוע את זה יותר. אבל הנקודה העיקרית עבורנו, אתה רואה שלפעמים המושג של לילות זה עוד פעם ועוד פעם. אתה בטוח שסיימת אחד מרגיע עוד פעם, נפילה נוספת. חשבתי שאני כבר מאחורי זה, הרב. חשבתי שאני כבר נקי מזה, ריבונו של עולם, עוד פעם, הרב. וזה המבחן. אנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. אסתר על אסתר, לא להתרגש מעוד לילה ועוד לילה. זה רק בחינה שאחרי הלילה הזה יהיה בוקר נוסף. אז להגיד, בבוקר חסדיך, כי בבוקר הכי קל, כולם, כולם ש, שטוב לנו, כולנו מחייכים, כולנו מאמינים, השם, אני אוהב אותך, נהדר. באמונתך, דווקא ברגעים הקשים שחוזרים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז כמו שיש לילות שהם חוזרים כגלים, ככה גם השיפור שלנו יהיה בגלים. קחו מה שאתם רוצים לשפר. ותתחילו לעבוד עליו לאט-לאט. כל הזמן שיפור של אחוז אחד בכמה תחומים. כאשר אני עושה את זה בצורה רוחבית, בסופו של דבר, אני מסתכל אחורה, ואחרי איקס זמן, לא משנה אם זה חודש או שנה, אנחנו נסתכל אחורה ונגיד, אני לא מאמין. תראה כמה הספקנו, תראה כמה התקדמנו, ואיפה אני היום ביחס למה שהייתי אז. אבל אני אומר לכם, זו עבודה תמידית. זה אף פעם לא ייגמר עד מאה ועשרים. אבל יהי רצון שנגדיר מי אנחנו. ואם אתה לוחם, אם אתה צדיק בעזרת השם, אם אתה עבד השם, את עבד השם, לא משנה מה קורה, אנחנו נלחמים, לא מוותרים, ובסופו של דבר אנחנו יודעים שכמו אלה עם המת מצווה, שאף אחד לא ראה אותם לכאורה, אף אחד לא מחא להם כפיים, אז בסופו של דבר הדברים נכתבים בתורה לנצח נצחים, לדורי דורות, ללמד אותנו שלקחת משהו שאף אחד לא עושה, אם אתם תעשו... אולי גם זאת תהיה הזכות שלנו עד כאן להיום. תודה רבה למוטיקור טכנאי, למוריה עטיה, שפה השתלטה על המערכת בעיטות מצוקה. תודה רבה לכם, ואנחנו נתראה ונשתמע בעזרת השם בתוכנית הבאה. כל טוב ולהתראות. תודה רבה שעזרתם אלינו, והיום איתי שלמה ניזין. אנחנו יודעים היום שיש מלחמה, רוסיה, אוקראינה, יש אנשים שאתה יודע, גרים באוקראינה. גרו באוקראינה. בואו נשמע קצת על האווירה שמה, ואיך בעצם אפשר לגדול כילד יהודי באודסה. אה, לא היום, שאתה יודע, עוד אלא היום יש כבר יותר פתיחות, יש יותר הבנה. איך גדלים שמה, איך מגלים כישרון מוזיקלי שבסופו של דבר גורם לו גם לעלות לארץ, והיום להיות זמח חסידי מבחור אוקראיני שלא קשור ליהדות, קשור ליהדות, אבל לא ליהדות אה, דתית. סבא רבא, עזבו חבל על הזמן שאני אדבר, בוא נשמע את זה בוקר טוב, שלמה, מה שלומך? בוקר טוב, שלום וברכה. תספר קצת, שלמה, איפה גדלת? אני נולדתי באוקראינה, נולדתי באודסה שבאוקראינה, נולדתי במשפחה מסורתית, לא דתית, אבל משפחה סובייטית כזאת, כמו רוב המשפחות יהודיות בתוך ברית המורצות. היה מישהו במשפחה דתי? היה סבא רבא, כמובן הוא היה דתי, עדיין יש לי בבית טלית גדול שלו. וואו, וואו. והוא גם, הוא גר באוקראינה? הוא היה גר שם, הוא עבר מלחמה, ואני לא הכרתי אותו. כן, כי כשהוא נפטר אני עוד לא הספקתי. אבל יש לך טלית גדול שלו. כן, גם טלית גדול, גם קצת ספרים. אני בטוח שהיה גם תפילין, אבל לא מצאתי את זה. וואו. כן, זה היה נשמר אצל הדוד שלי. אז אתה גדל בתור ילד יהודי-אוקראיני. כן. מן זה לא הכי כבוד, נכון? להיות יהודי באוקראינה? לא, ממש לא. היה אנטישמיות, אבל כמו בכל העולם, כמו בגרמניה, כמו באמריקה, כמו בצרפת עכשיו, אני חושב שבצרפת עכשיו זה הרבה הרבה יותר גרוע. וברור ש... שהדבר ראשון שנולדתי באודסה, אודסה זה תמיד הייתה עיר מאוד יהודית. Uh -huh. קצות. אז היה מלא יהודים. Wow. 52% אחוז יהודים היו, היו יותר מ-200 בתי כנסיות לפני מלחמה. Uh -huh. לפני מלחמת העולם השנייה. כן, בדיוק. אז uh, so, המצב so. היה ככה, בטח שהיו אנטישמים, uh -huh. אבל uh, בעיקרון זה, זה, זה היה בסדר. אוקיי, okay. אז תגיד גדול בעצם לא אדם דתי, נכון? יהודי אבל כן, לא נכון, דתי. כן, נכון, נכון. ואז מה קורה פתאום? למה ניתנים בעיה? <laughs> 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 תמיד היה מעניין לי... Uh, מה המקור של כל, ה... כל התנועה הזאת. Okay. אז uh, לפני 14 שנים, נכון, כמעט 15 שנים, אני פעם ראשונה ביקרתי את ארץ ישראל. מטעם ו... מי? אה? מטעם מי? למה כן, בואו כן, בואו? זה, זה, זה הייתה איך uh, אומרים? תוכנית okay. של uh, תגלית. אה, uh סטודנטים. -huh. מסוכנות. Uh, הייתי בן uh, 24, mm -hmm. וברור שזה היה הכל די חילוני. Mm -hmm. uh, אבל היה לנו גיד, היה לנו מלווה uh, דתי. Huh? ואז פעם ראשונה אני פגשתי את יהודי באמת ירא שמיים, שהוא ש... מאוד אהב את ארץ ישראל mm -hmm. בתור... ארץ הקודש. הוא דיבר איתם ברוסית? כן, כן, כן. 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 הוא... הוא יוצא, ממ�... הוא נולד ממוסקבה, mm -hmm. בגיל 17 הוא עלה לארץ. עכשיו הוא מאוד מפורסם פה. <laughs> וכשאני ראיתי איך הוא חי, איך הוא מדבר עם אשתו, כשחזרתי <laughs> בחזרה אחרי התגלית, אחרי המסע הזאת, אני הבנתי שאני אני רוצה ללמוד. מה זה אומר? מה זאת אומרת להיות יהודי? Mm -hmm. מי הוא יהודי? זה טוב, אני, אני ידעתי שאני יהודי. Uh -huh. אבל מי הוא יהודי ומה זה להיות יהודי? זה לא uh -huh. ידעתי אז. והתחלתי לבקר כל מיני שיעורי תורה בחב"ד, אודסה, okay. כן. Mm -hmm. יש שם תוכנית סטארס, Students Torah Alliance for Russian speakers, mm -hmm. שיעורי תורה לדוברי רוסית. וככה התחלתי, ואחר כך ישיבה, mm -hmm. uh, כולל... וההורים, אימא קיבלה טוב, היא קיבלה בסדר, אבא לא כל כך, כשפעם ראשונה אני חזרתי הביתה עם כיפה על הראש, הוא שאל מה, זה בית כנסת, למה? <laughs> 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 עכשיו ברוך השם, הוא, הוא דתי עם זקן <laughs> כזה, וואו. מתפללים כל, כל בוקר ב... באותו בית כנסת, הוא מדהים. גר גם בנתניה. מה, בזכותך? כאילו אתה... כן, אני קרבתי קצת, כן, ברוך השם. וככה הוא שאל את זה. ואז אתה בעצם באודסה מתחיל להתקרר דרך חב"ד? נכון, נכון. התחלתי שם. יש כיפה? ויש... כן. ישיבה של חב"ד? ישיבה, כן. באודסה. באודסה יש קהילה של חב"ד, יש קהילה של ליטאים, אור שמח, יש לי מלא חברים שם. אני גם, בגלל שאני זמר חסידי, אני הרבה פעמים הופעתי שם בכל מיני חתונות, חגים וכולי. יש שם חברים באודסה? ברור, ברור, יש מלא. מדברים איתך מה קורה שם עכשיו? המצב זה מלחמה. מה קורה שם? יש לי קרובי משפחה, דוד שלי גר שם, בן דודה, דודה מצד אמא, יש מלא. הם לא רוצים לעלות לארץ? לא יכולים. אימא של אשתי, היא עלתה לארץ לפני שלושה חודשים, עכשיו גר אצלנו. ומגיל 18 עד גיל 60, לגברים אסור, הם צריכים להישאר שם. אז בן דוד שלי הוא בן 34. אז הוא לא יכול... לעלות לארץ. וואו. וגם אימא שלו לא רצה לעזוב אותו לבד. יפה. אז ככה. אז אתה עולה לארץ, עוד פעם? אתה עולה בשלב מסלול לארץ? אתה כבר נשוי? אני נשוי, ברור. אני התחתנתי באודסה, אשתי, היא למדה בבית ספר חב"ד, והכרתי אותה שם, בתוך הקהילה, והתחתנתי שם. הבת הראשונה הגדולה שלנו נולדה עוד באודסה. והבן והבת הקטנה נולדו כבר בארץ. יפה. אז מה, עלית לארץ, התחלת לגור בנתניה? כן. למה דווקא נתניה? זו הייתה של הראש כולל שלי. כי הוא היה גר שם, הוא המליץ. וגם נתניה מאוד דומה לאודס, בגלל שזה ליד חוף הים, זו עיר מאוד יפה. יפה, נכון. ואז, מה, אתה היום אתה זמר, נכון? אני הייתי זמר עוד לפני זה. אני התחלתי להופיע על הבמה כזמר מקצועי וכנגן, אני מרגן גם קלידים וגיטרות, מגיל 18. אבל שרתי כמובן מוזיקה לועזית, גם שירים יהודים, מה שהיה מפורסם במדינה. ואחר כך, כשהתחלתי להתקרב ליהדות, אני התחלתי גם ללמוד שירים חסידים, ניגוני, ניגונים וכולי וכולי. Mm -hmm. עכשיו אני מופיע בכל העולם, לא רק בארץ. ש... וואו, מה, אתה שר בעברית, ברוסית? אני שר ב-17 שפות. אני שר גם בעברית, גם ביידיש, ברוסית, אנגלית, ספרדית. פר... צרפתית, איטלקית וכולי. הופעתי בא... באיטליה, ב... ב... ברומא, הופעתי, שרתי באיטלקית. מדהים. מה, איך לומדים שירים בשפה אחרת? מה... לא, אני, אני לומד איך לקרוא בשפה, בטח שאני לא, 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 לא מדבר על כל לא. השפות, ו... אבל אני למדתי איך לקרוא באיטלקית, מה, קצת איך ד... בצרפתית. את זה ב... לא, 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 דווקא באיטלקית. כשאני שר בגרוזינית, ברור ש... שיש שם אותיות. <laughs> אחרות לגמרי, אז אני לא יכול לקרוא את זה. לכן את, את המילים של, של שירים גרוזינים, או בארמנית, נגיד, אני, אני כותב ברוסית. מדהים. ואז <ācum> אתה בעצם <שנן> משנן את זה? איך לא צריכים לזכור את הדבר הזה? כשאני <עוד, עוד> <יש, יש, יש עוד> מופיע, יש לי כמו טאבלט כזה עם מילים. ברפרטואר שלי יותר מאלף שירים, אי אפשר לזכור את זה את כל המילים. אז אני משתמש, כשאני אשאל משהו, אני פותח את המילים על המסך, וזה עוזר לי. מדהים. מה זה אלף שירים, 17 שפות, כמה זמן צריך להתאמן לדבר כזה? נו, התחלתי בגיל 18, עכשיו אני 38, אז 20 שנה על הבמה, זה נוטין קצת. כמה שעות ביום צריך להתאמן? עוד פעם? כמה שעות ביום צריך להתאמן? לא יודע. בהתחלה צריכים הרבה שעות, אני למדתי כ-20-30 שירים כמעט כל יום. <אח> אחר כך כשהיה לי כבר רפרטואר גדול, והתחלתי ללמוד שירים חצידים. גם עשיתי את זה מהר עכשיו, זה לא כל כך, בגלל שיש כבר בריטואר גדול וגם ניגוני חב"ד, גם שירים חסידים מודרניים של יעקב שווייקי, אברהם פריד, בני פרידמן וכולי. ככה, כשיוצא משהו טוב, משהו, איזה שיר, איזשהו שיר שאני באמת אוהב אותו, אני לומד. אז תן לי טיפ לעצמי, אני לפעמים, בשולחן שבת אני רוצה לפעמים להשאיר שירים. אז יש את השירים שכתובים בסידור יפה. עכשיו יוצא שיר חדש, לא משנה איזשהו זמר באמת, ואני רוצה לשיר עם הילדים. אני לא מציע לזכור לא את המילים, לא את המנגינה. איך אפשר לזכור, שירים? Uh, המנגינה, דבר ראשון שאני יכול להמליץ לכולם ללכת ללמוד לנגן פסנתר. פסנתר? כן. המורה למוזיקה שלי, היא לימדה אותי, היא אמרה לי שכל אחד שלומד לנגן, ב-30 אחוז או יותר... יש לו יותר חסד, אני לא יודע איך אפשר למדוד את זה, אבל זה באמת... יש ששניעה שלו משתפר, זאת אומרת, הוא מתחיל... נכון, נכון, נכון. זה עוזר לך להבין מאיזה טון אתה מתחיל, איך אתה יכול להתקדם. אוקיי, אבל עד שאני פסנתר עכשיו, תאמין תאמין שיקח לי קצת זמן. כן. איך אני יכול ללמוד מילים? איך אתה זוכר את ה...? את המילים אפשר להדפיס, זה לא בעיה. את המילים ואז את המוזיקה, כאילו... אפשר, אפשר להשאיר עם ההקלטה, ביום חול. ואחר כך, פתאום אתה זוכר את המנגינה, וגם אם אתה אומר שהילדים יכולים לעזור, אז בטח עם הילדים זה יהיה... כן, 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 מקהלה טובה. יפה, יפה. אז מה אתה עושה היום? אתה מופיע בחתונות? אני מופיע בכל מיני אירועים. חתונות, בר מצוות, חגים, התוועדויות וכל מיני. כשעליתי לארץ, הייתי יותר מפורסם בחוץ לארץ. אז פעמיים, שלוש פעמים בשבוע טסתי לחו"ל. רוסיה, אוקראינה, בלרוס, איטליה, סרביה, גרמניה וכולי. עובדתי שמה. ולאט לאט התחלתי להתפתח פה בארץ, עכשיו <laughs> אני מופיע גם בארץ, גם בחוץ לארץ. Okay. מתחילת הקורונה, <laughs> כל הסיפור הזה, התחלתי לעשות שידור חי לגרמניה ולקנדה. Wow. וואו. עשיתי הופעות, קמתי בשלוש בלילה <laughs> להופיע בשביל, בשביל אמריקה או בשביל קנדה, כי... <laughs> <laughs> מי זה אנשים שמתחילים? <laughs> קהילות, קהילות. ואתה מדברת באנגלית? איך אתם תקשיבים בעברית? ברוסית, באנגלית, בעברית, העברית שלי לא כל כך טובה, אבל אני מנסה... הנקודה שלי זה שירה, אני שר, אני לא צריך לדבר יותר מדי. יש אנשים שמדברים, יש אנשים ששרים. ומה הסוד בלמצוא חן? כל כך הרבה קהילות, כל אחד קצת שונה. איך אפשר למצוא חן בין האנשים? המייסד של... חסידות חב"ד, רבי שנור זלמן מליעד, אל תרבה, בעל תניא, הוא אמר שהמילים שיוצאים מהלב נכנסים ללב. Mm -hmm, mm -hmm. אז אני, אני רואה את זה כל יום ויום. Wow. בגלל שאני אמיתי, אני, אני לא משחק, mm -hmm. אני, לא, לא, אני לא עושה פנים. Uh -huh. אני, הכל מה שאני עושה, אני עושה מכל הלב. Wow. ואני מרגיש שאנשים מקבלים את זה. Mm -hmm, mm -hmm. אני, אני חושב שזה הסוד ה, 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 היחיד ש, שיכול להיות. ומה עושים כאשר, אתה יודע, אתה מגיע לקהילה חדשה, זה, אולי אתה כבר יותר ניסיון, אבל בהתחלה זה מפחיד קצת. בכל זאת, שאני הייתי, שאל, הייתי מאוד מפחד. איך זה, אפשר זה... להתגבר על זה? דבר ראשון, שהיה ש... לי, לי כזה, הבעיה כזאת פעמיים. פעם ראשונה, כשרק התחלתי להופיע על הבמה, הייתי בלחץ. ואחר כך הניסיון, כל פעם שאתה מופיע ואתה רואה שאנשים שמחים, והם בהתרגשות, mm -hmm. אתה מבין שמה שאתה עושה זה בסדר. Wow. זה... אבל כשהתחלתי, כאילו... לעשות מהפכה לזמר חסידי, mm -hmm. זה דבר ראשון שזה קהל אחר לגמרי. Okay. דבר שני שזה רפרטואר אחר לגמרי. Mm -hmm. הכל mm -hmm. מה שעשיתי לפני, ברור שזה הניסיון אני משתמש עד עכשיו, okay. אבל זה משהו אחר לגמרי. וגם, שוב, כמו מההתחלה, הייתי, הייתי בלחץ okay. להתחיל להופיע לפני הרבנים. <clears throat> כשאתה מופיע, כשאתה בן 12, בן 15, אומרים בסדר, זה ילד קטן. Uh -huh. כשאתה זמר עם ניסיון, מבוגר, ואתה מתח... את... אתה מתחיל להופיע, ו... ו... ואתה לא בטוח שכל מה שאתה עושה זה כמו שזה צריך להיות uh -huh. ב... בתוך המנטליות הזה וכולי, אז הייתי בלחץ. עכשיו, ברוך השם, אחרי כל השנים שהופעתי גם בחוץ לארץ, גם בארץ, אני, okay. אני בטוח. טיפ <laughs> <tip> אחד, <laughs> יש לצפון פשטות, נכון? מה זה? יש לפעמים פאשלות, כאילו, תקלות, דברים שלא הולך. מה עושים אז? בדקה אחת. יש תקלות טכניות, ויש תקלות של מה? נגיד, לדוגמה. לא יודע, פתאום הטאבלט לא עובד לי, פתאום אני לא מצליח לשיר, או שאני מנסה, והם כולם כאילו קפואים כאלה. ואני כאילו, חבר'ה... אני, תאמין לי, אף פעם לא היה כזה לי, לא היה לי כזה הופעה שכולם ישבו ואכלו, לא רצו לרקוד או לא רצו... יפה. יש אנשים שהם לא רוקדים בכלל. יש אנשים שהם... רק מחכים ההתחלה של מוזיקה כדי להצטרף לסימפ. זה לא קשור אליך, זה קשור לאנשים. איך ש... גם, גם, זה עבודת 50 אחוז. יש רוקד ויש... מי שמרקיד. אני, אני עושה את, ה, את החצי שלי, ואני מקווה שהחצי של, של הקהל אני, אני אקבל בחזק. מדהים. שלמה, תודה רבה רבה, היה מקסים. אה, טוב, קבלו מושגים, חבר'ה. לשיר ב-17 שפות. אתה מכיר 17 שפות סתם, תגיד לי 17 שפות. רק להגיד את השלב שלהם, בלי להשאיר בשפה הזאת. בבקשה. אלף שירים, אני לא זוכר שניים, אני אומר לכם בקושי, שלום עליכם. לא בסדר, <סל> תתאמן, תתאמן. 20-30 שירים ביום, בסופו של דבר, אתה <קקק> תצליח. שלמה, תודה רבה, הייתה בשלנו השראה גדולה. תודה. תודה רבה לכם, ואנחנו בעזרת השם מפה יוצאים ל... מה שקרה, לעוד תוכנית שבוע למחר. אז תודה רבה למוריה תהיה פה על ההפקה, לשמוליק וכל הצוות שם, ליהודה, שעשיתם פה עבודה מדהימה, למרות האתגרים. תודה רבה לכולם, ושנתראה ונשתמע בעזרת השם, מחר. כל טוב להתראות.